זהו, הקיימן. הקיימן הוא סוג התנין הגדול ביותר, החזק ביותר והארוך ביותר. ויש שלושה סוגים של קיימנים. קיימן ז'קרה, קיימן ממושקף וקיימן רחב חרטום. ויש שני תנינים שבעברית קוראים להם קיימנים, אבל הם לא ממשפחת הקיימנים. ואלו הם קיימן גמדי, והתנין הגדול והחזק ביותר הוא הקיימן השחור. קיימנים הם מין ממשפחת התנינאים. אבל קודם בואו נדבר על התנין. התנין הוא משפחת הזוחלים. התנינים מגיעים לאורך של בין 4 מטרים ל-7 מטרים. והתנינים מצויים בעיקר באפריקה, אסיה ואוסטרליה. ועכשיו נדבר על הגוף של התנין. כולנו מכירים איך התנין צד. הוא צף על המים כמו בול עץ, וברגע שמגיע טרף, הוא פשוט קופץ לעברו ותופס אותו. ובידור בגלל זה, העיניים, האף ואוזניים נמצאים במעלה הראש. ברגע שהתנין צולל, האף לא נסתם וגם האוזן נסתמות. בנוגע לעיניים, יש לו אף נוסף והוא שקוף. ברגע שהוא צולל, האף הזה נסגר וזה משמש לו כמו משקפת. בנוגע לאף של התנין, יש לו אזור מיוחד באף שמפריד בין אוויר לנשימה לריח. זה עוזר לתנין להבין מאיפה בא הטרף על פי הריח בלבד. לתנין יש 4 רגליים המאפשרות לו לנוע על האדמה במהירות של 12 עד 14 קמ"ש. פעם שאלתם את עצמכם ממה עשויים הקשקשים של התנין? קשקשי התנין עשויים מאותו חומר שעשויה ציפורן אנושית. ועכשיו נעבור לקטע המרכזי ביותר בתנין, השיניים והלסת שלו. רק בשביל ידע כללי, השיניים של התנין הם בשביל אחיזה ולא לקריאת בשר ואור. לתנין יש עשרות שיניים, ועוצמת הנשיכה שלו היא החזקה ביותר בטבע, שהיא 325 קילו על סמר. שזה אומר שעל כל סנטימטר רבוע בטרף מופעל לחץ של 325 קילו. ולצורך השוואה, חוזק נשיכה של אמנה צוואן היא 225 קילו לסמר, ועוצמת נשיכה של בן אדם היא רק 55 קילו לסמר. אז אם שיניים תנין לא הורגות, אז איך הורג את הטרף שלו? בעזרת הזנב שלו, התנין יכול לקפוץ לגובה של 5 מטר, לתפוס את הטרף ולהטביע אותו. לתנין גם יש שסתום מיוחד בגרון, שברגע שהוא צולל, השסתום הזה נסגר, וכך המים לא יכולים להיכנס לו לגרון. בשם מסוים בחיה, חופרת הנקבה בור בעומק של כ-3 מטרים, ומטילה שם כ-300 ביצים. ברגע שהיא גמרה, היא מכסה את הבור, ועומדת לשמור על הביצים במשך חודשיים, בלי לזוז, לאכול או לעשות משהו. לביצי התנין יש מספר רב של טורפים, בבונים, לטאות כוח, וגיריות דבש, ועוד המון. אפילו תנינים אחרים. אף אחד מהם לא רוצה להתעסק עם אמא תנינה כועס. דרך אגב, נשיכת תנין יכולה לשבור עצמות, לנפץ גולגולות ולשבור פלדה. ברגע שהתנינים הקטנים בוקעים, הם עושים עם קול צפצפני כזה, וכך האמא יודעת שהם בקעו, וחופרת, לוקחת אותם בפה ושמה אותם בנער. ככה היא עושה בערך 10 נגלות, וזוכים לשסתום הגרון, הוא נסתם ברגע שהתנינים בפה שלה. ככה הם לא יכולים לחנוק אותה. מה שהכי מיוחד בביצי תנין, שברגע שהם בתוך הביצה, אין להם מין, הם לא בן ולא בת. מאוחר יותר, כמה שבועות לפני שהם בוקעים, אם הטמפרטורה מתחת לאדמה היא בין 20 ל-25 מעלות, הם ייצאו בנים, גבוה יותר, נמוך יותר, בנות. ועכשיו, אחרי הסבר ארוך של התנין, נעבור לסוגים של הקיימנים. קיימן ז'קרה הוא בין התנינים הקטנים ביותר בעולם. אורכו 2 מטר ומשקלו 60 קילוגרם, והוא חי במים מתוקים וכמעט לא יוצא משם. קיימן הז'קרה פעיל בעיקר בשעות הלילה, והוא ניזון בעיקר מדגים, עופות, זוחלים קטנים וגם יונקים קטנים. קיימן ממושקף הוא גם יחסית קטן, אורכו 1.4 מטר, והוא יכול לחיות גם במים מתוקים וגם במים מלוכים. אורך קיימן רחב חרטום הוא בין 2-3 מטרים, והוא מצוי בעיקר בביצות ואגמים. קיימן גמדי הוא מן הסתם גם בין התנינים הממש קטנים, אורכו מגיע רק למטר וחצי. ועכשיו, לרגע שכולכם חיכיתם לו, התנין הגדול ביותר, הארוך ביותר והחזק ביותר,
הקיימן השחור. למעשה, אבל הוא לא קיימן, והוא גם לא שחור, יותר ירוק אפור כזה. אבל שיהיה, הקיימן השחור מגיע לאורך של בין 5-6 מטרים, והוא אוכל דגים, פירנות, צבים, ציפורים, קפיברות ואיילים. וגם ליצור הענק והחזק הזה יש טורפים, אנקונדה, ויגואר אוכל את הצירים שביניהם. אבל לקיימן שחור בוגר לא יהיה טורפים. ואם אנחנו מדברים על תנינים, עכשיו נראה סרטון קצר. את הסרטון הזה צילם ישראלי בשם גיל ארבל. הוא שלח סרטונים מ-National Geographic, והוא גם צלם טבע. קישור לערוץ שלו בתיאור הסרטון. טוב, אז זה היה הכל היום, מקווים שנהניתם. ואל תשכחו להירשם לערוץ, לתת לייק ולכתוב לנו בתגובות למטה על איזה חד תרצו ללמוד.